אצלם. אני לא רוצה להגיד כלום פחות או יותר, אני רוצה רק לסכם כאן קצת את הבעיות, את השאלות. התפקיד העיקרי של החבורה הזו, תחילת שבוע, זה להגיד לכם כמה החיים נשים, ויחד עם זה כמה יכולים להיות קלים אולי גם קצת. למה החיים קשים? הכוונה, הוא מציע, כמו כל הסוגיות כמעט שלומדים במשהו מזיקים, זה מסכת מורכבת, מסובכת, כל סוגיה יש בה הרבה דברים, זה לא מסכת ללמוד ככה עם קפה וסיגריה, שעתיים, זה מסכת שצריך להדגיש, בית דם. לפעמים כשלומדים את הסוגיה ככה מלמעלה לא רואים את זה כל כך. זו המטרה הראשונה. המטרה הראשונה זה לדעת שיש כאן עבודה. המטרה השנייה היא קצת להקל. יש לפעמים מרוב עצים לא רואים את היער, יש הרבה סיבוכים. לסדר קצת איך הסוגיה הולכת פחות או יותר. אז אם דברים פשוטים מדי אני מצטער. אבל מה זה? סוגיית הגמורה של רב חייא, אז למדנו עד כאן, זה בעצם עיקר הסוגיה. מה כתוב כאן בעצם? הסוגיה מתחלקת לכמה חלקים, פשוט בסדר הגמרא. קודם כל הגמרא מביאה חידוש שיש בו דין ומקצס על ידי העילים. זה בעצם עיקר חידושו של רב חייא, לפי הצד, לפי הגמורה כאן. יש שבוע סמוידי במקצס, גם בכופר הכל, שהעדים העידו מקצס. הגמרא אומרת שזה נראה מהמשנה שלנו. במשנה שלנו רואים את היסוד הזה של רב חייא. רואים את היסוד שיש דין של הדור הסיידי. אלא גמור שואלת מה החידוש ברב חייא? למה צריך כאן בחוימר? מביאה גמור את דברי רבי. אומרת הגמור שלפי רבי יש אב אמינא שהעדים יהיו אחרת. כמה שמונה כאן בחוימר שזה אותו דבר. אז חלק מהדברים עשו כבר, אבל רציתי לעמוד כאן באמת על החלק שאנחנו עומדים כעת. קודם כל זה מסתום יודעים, אבל זה מאוד חשוב. והשאלה של הגמורה, מה יש שלא תעודה ספיב גדולה מהדוסדים מכאן בחוימר? גמורה תמהה, למה היה צריך בכלל להביא כאן בחוימר? ודאי, אפשר ללמוד הדוסדים ממועדה במקצס. אז היא יודעת שיש שני מהלכים כאן בפשט הגמרא. פשט הגמרא כפשוטו, זה נראה שבאמת לא צריך קל וחומר. אפשר ללמוד את הדין של עדים ממועדים ומקצס, בלי שום קל וחומר. למעשה הראשונים התקשו בזה, כי מה פתאום אם יש דין מועדים ומקצס, מה פתאום ללמוד את הדור הסיידים? מועדים ומקצס זה סקוסו, כתוב כי הוא זה, איך אפשר ללמוד חיוב הדור הסיידים? לא קשור אחד לשני בכלל. אז אומרים הרישיינים, כתוב בשיטה מביא כמה רישיינים, רואיינים שאומרים שאין החינמי. זה ודאי הגמור ידע שיח את הקל וחומר בשביל עצם החידוש של רב חייא. זה ודאי. עצם הדין של רב חייא שיש שבוע סמודי מקצס בעידים, זה נצרך. צריך קל וחומר, זה ברור. מה הגמור שאלה מי שלא תהה? אז הם מסבירים שיש כאן שאלה צדדית, שהלשון של הגמרא, הגמרא לא מצא חן בעיני הלשון של רב חייא. יש כל מיני, תראו בשיטה, כמה דיוקים, אבל נאמר, למה רב חייא אמר שלא תהיה הודעת בעלים, הודעת גדוי לו, איך הלושן? שלא תהיה הודעה ספיב, גדוי לו מהדור הסיידים.
הם שואלים שהלשון הנכונה צריכה להיות שלא תהיה הדת עדים קטנה מהודעת פיו. זה מה שאתה רוצה ללמוד. אתה אומר, יש דין או ידועה. ללמוד לעדים, עדים היה מקום להגיד שהם פחות טובים. אז למה אתה אומר שלא תהיה הודעת פיו גדולה? צריך להגיד שלא תהיה הדת עדים קטנה. בכל אופן יש כמה דיוקים בשיטה, אבל לפי כל השיטות האלה, בעצם ודאי שהדין שאתה עושה עדים דורש ילפוסי. דורש ילפוסי בפני עצמה. רק הגמור התכוונה להגיד, בלשון משמע שיש עוד משהו, עוד איזה הדגש שרב חייא רצה להגיד. הגמור, מה זה הדגשה הנוספת? זאת אומרת, נפקא מינה בקיצור בשיטה הזאת, שוודאי שאתה עושה עדים זה דבר שנלמד מדרושם, זה לא סבור. זה נלמד מדרושם הודעת בעלי. איזה דרושם? כמו חומר לדוגמה. ברש"י יש קצת משמעות, תראו את הלשון של רש"י, רש"י המשמעות היא קצת לא ככה. אלא באמת שהגמורה לא הבינה למה בכלל צריך ילפוסה ללמוד מהדור הסיידים, מאוידו אל הדור הסיידים. אין שום סיבה לחלק. הגמורה הבינה שאם מצאנו שבוע סמוידה במקצס כשהוא מודה, אותו דבר צריך להיות שבוע סמוידה במקצס כשיש עדים. סברה פשוטה, ככה הגמורה אומרת. עכשיו, מה היא נפקא מינה? קודם כל צריכים להבין למה זה סברה פשוטה. למה באמת זה סברה פשוטה כל כך? אבל יש כאן עוד נפקא מינה גדולה בפשט של הסוגיה. מסקנת הסוגיה, אחרי שנדע את כל הצדדים כאן ואת הכל, בסוף צריכים את הקל וחומר בשביל מה שהגמור אומרת בסוף. בעצם, מסקנת הסוגיה לפי כל השיטות, הקל וחומר בא לדבר מאוד צדדי. הוא לא בא לעיקר החיוב, הוא בא להגיד שאין מיגודי חושין, הוא בא לפתור בעיות צדדיות. עכשיו, יש לי קצת נפקמין. לפי השיטה, הראשונים של השיטה בי, אז בעצם ודאי שהדור הסיידים זה פרשה שהתחדשה על ידי דרושה, מסבור לא הייתי לומד אותה, לומדים אותה מקל וחומר, רק דרך אגב, מרוויחים כאן עוד דבר, יש כאן עוד איזה בעיה נוספת, וגם אותה לומדים מקל וחומר. אבל לפי רש"י, יש כאן שאלה באמת, לפי רש"י יוצא, שמסבור הייתי לומד, עדו הסיידים ממוידה במקצס, לא הייתי צריך שום פסוק. כל האלפוסיה הזאת, זה ממש בשביל דברים צדדיים, בשביל שלא נגיד מיגודי חושית וכולו. אז אני שואל סתם שאלה עקרונית. היום, יותר נפקא מינה לסוף, אבל אני שואל שאלה מסבורי. היום זה שבועי אחת כאילו, או זה שתי שבועי? זאת אומרת, נאמר לפי רש"י. לפי רש"י אומר, אתה עושה לי מוידה מיקסס מסבורי עם אותו דבר בדיוק. רק חשבנו אולי שזה בעיה של מיגודי חושית, אבל בכל מה אומר, לא, אין בעיה של מיגודי חושית. אז אני שואל, בסדר. אז זאת אומרת, שחזרנו לזה, שהסיידים והדוי זה אותו דבר בדיוק. חשבנו שיש איזו בעיה צדדית, וחזרנו לזה. זאת אומרת, לפי רש"י בפשטות, הדין של הדוי הסיידים והדין של הודעת בעל דין, הם בדיוק אותו פער שכל בן אדם שתובעים ממנו, ויש ראיה שהוא חייב חצי, לא משנה אם על ידי הודעה או על ידי עדים, חייב שבועי. זה לא שתי שבועי למסקנה. וכלל, מועדה במקצס, כאילו כתוב, אדם שהודה, והשני, לא משנה אם הוא כפר בכל או לא, אבל השני התברר לנו שהוא חייב 50, או על ידי שהוא הודה או על ידי העדים, חייב שבועי. זה צורס השבועי לפי רש"י. לפי הרישיינים שלפי השיטה יש מקום לדון. רואים שמסברה פשוטה, לא הייתי לומד עדו עשיתי. סברה פשוטה זה דין מסוים באוידויה. באה תירה וריבתה, קל וחומר, גם הדור הסיידים. אז השאלה היא, אבל היום, אחרי הריבוי, האם המסקנה היא, כאילו התורה אומרת, אתה חשבת שזה שונה אוידויה והדור הסיידים? אתה טועה, זה אותו דבר. זה הקל וחומר. ושלא, הגמור אומרת, תירה אומרת, מה שחשבת, שהודעת בעל דין זה שבועי אחת, זה נכון, אבל אנחנו מחדשים עוד שבועי.
הקרן יכולה לחדש שבוי של האדון הסעידים. בקיצור, השאלה היא כזאת. השאלה היא, למסכונה, יש, האם למסכונה יש שבוי אחת שהגדר שלה זה שכל פעם שהתברר לי חצי מהתביעה חייבים שבוי, וזה מסתבר לדעס רשי, לכאורה, שאמר שבעצם לא יצא לי לפוס זה בכלל, יכלנו ללמוד זה מספורת. יכול להיות לפוס הזה להוריד איזה בעיות צדדיות, או שנאמר לו, בעצם לא הייתי לומד אחד מהשני, כמו שכתוב בשיטה, אלא מה יש לי אלפוסה, צריכים לדעת. האם האלפוסה ביררה לנו, גילתה לנו, שבאמת זה גדר שבועה, כמו שאמרנו, שכל פעם שמתברר חייבים, או שאתה אומר, תודעת בעל דין זה כמו שהבנת. מה הבנת תודעת בעל דין? תשאר עם ההבנה שלך, ויש עוד פרשה של הדוסית. יש שאלה, אני חושב, חשובה, היא נוגעת לסוף הסוגיה יותר, אבל אני חושב שהיא שאלה עקרונית. בסדר, עד כאן, חבור, יש עוד שאלות, כאילו, נספיק לך קצת. עכשיו ככה, רבי, אתם מבינים את המרוך, רבי זה קשה בפני עצמו, כל רבי הוא קשה, יש גם כמה שיטות, יש בעיה מה המסכונה, זו הבעיה הכי גדולה. קודם כל, מה רבי אומר? אני רק רוצה להזכיר, כמעט בכל הראשי נראה שמפני מה אומרות תראה, זה לא הסבר באמת למה מוידה במיקסס חייב שבועה. מוידה במיקסס חייב שבועה, כמו שטייס אומר, כתוב כי הוא זה. דווקא מוידה במיקסס לא קויפרה הכל. וזה בכלל רבי לא דיבר. מה שבשל מפני מה אומרות תראה, הכוונה היה לו בעיות צדדיות. היה לו בעיה, למה ישבו אז מוידה במיקסס, הרי יש לי איזה בעיה עם השבועה הזאת. יש לי מיגו, נראה מיד כל מיני בעיות, אבל הוא לא שאל את עיקר הדבר. סתם, זה דבר מעניין קצת, כן? זה מאוד לא שכיח כדבר. בכלל הלשון מפני מה אומרותינו הוא לא שכיח, כן? והלוך כוודאי. אבל כאן יצא, כאילו, לרבי היה קושייה על מוידה במקצס. למה לא מועיל מיגו? הוא תירץ בגלל חזוק, אין אותו מייספונו. אחרי זה, על עוד שאלה לפי רשי, למה אין מיגו דחושיד? וגם זה יש תירוץ בפני עצמו. זה מאוד מוזר, רבי אומר, בני מאומרות תראה, הוא אומר כזה משפט אחד ארוך, וזה בעצם שכאילו, רבי אומר, מוידה במקצס, וכי הוא מוידה במקצס. הרגיש לי איזה אינפה, למה שלא יועיל כאן מיגו לפתור משבועה? אולי יועיל באמת? לא, כתוב בתראה מוידה במקצס. אבל מה הקושי? אז בזה עשה כוסו, תראה אמרה שצריכים שבועה. אז אומר תייסס, כן, אז תלמד שמיגו לא מועיל בשום מקום. ולרבי היה בעצם בעיה איך מסתדן ארדים מוידה במקצס עם הדין מיגו. זה הבעיה שלו היה, והוא מצא תירוץ. אחרי זה היה לו בעיה איך מסתדן המוידה במקצס עם המיגו דחושיד, הוא מצא גם תירוץ. לא סתם, זה מאוד מעניין. כשרבי אומר, זה נראה שהוא בא להגיד יסוד במוידה במקצס. זה לא יסוד מוידה במקצס למה יעשה. מוידה במקצס, לפני רבי ואחרי רבי, לא השתנה לנו. זה יסוד בשאלות צדדיות על מוידה במקצס. בשאלות שונות, כן, רבי אסף את כל השאלות. בני מאומרות תראה, הכוונה, יש לי שאלה אחת ממיגו, או, יש לי עוד שאלה, ממיגו דחושית. אבל זה מאוד מוזר בלשון, אם תראו את הלשון של רבי, זה נראה כאילו שהוא מסביר מה החשבונות של הבן אדם. ראי ביקור לבית דניכטן, ראי ביקור לבית דלא ידלה. זה נראה מה שבן אדם חשב שהוא אדם במקצת. אני לא יודע, לפי השיטות האחרות צריך לדעת. צריך לדעת ש... יש שיטה אחת בראשונים בפשטות, שלמדת מפני מה אומרות תראה כפשוטו. מי סובר את זה? אז האמת שיש שתיים. יש רשי, ובו בקאמל, שטייס מתקבל אליו, וברשי משמע שבאמת, השאלה של הגמרא מפני מה אומרות תראה, הכוונה, מה ההבדל בין מוידה ומקצס לקויפר רקו. אז זה כמו תרצה, מוידה במקצס יש חזוק אין אותו מספור. ככה כתוב שם לידי ברשי. רשי למד שרבי, לפחות ההתחלה של רבי, זה שאלה על עצם חיוב מוידה במקצס.
ככה כתוב ברש"י. יש עוד ראשון אחד, הרי מיגש אוכל, שמיגו לפטורים ישבו אלו אמרינה. פשוט השרי מיגש. הרי מיגש מביא אחד הראיות, אומר, אם עולים מיגו לפטורים ישבו, אז למה מועיל למיקסס חייב שבוע? את מה שרבי שאל, רבי שאל את זה לפי כל הראשונים, הרי מיגש שואל את זה. הרי מיגש אומר, יש לי ראיה שמיגו לפטורים ישבו אלו אמרינה. אחרת, למאמרתי רמוי די מיקס הזה תהיה לי שובה. כן, הרי יש לו לכאורה מיגו. זה מאוד מוזר, כן, הרי מיגש כאילו שואל את שאלת רבי, הוא אומר, צריכים לומר שמיגו להפטור הם ישבו אלו אמרינה. רבי שאל את השאלה ואמר, תירוץ אחר. רק כל הראשונים שואלים, אומרים, זה בדיוק הפוך הראיה. מיגו להפטור הם ישבו אלו אמרינה, הם רואים כאן ברבי שכן אמרינה. רק רבי תירץ. שיש מיגו דה אוזן, בסדר. אבל בעצם הוא שאל שאלה, הוא למד שמיגו להפטור משבועי אומרים. אז כתוב ברמב״ם בשבועס, שבאמת הרי מיגש למד אחרת הגמרא. הוא למד שהגמורה לא שואלת מצד מיגו, כי מיגו להפטור משבועי לא אומרים. שאלת הגמורה זה כן רש"י בו בקאמר. הגמורה רוצה להבין מה ההבדל בין מוידה במקצס לקויפרה הכל. למה מוידי מיקסס חייב שבועי, קויפרה הכל פוטו משבועי? תרץ את הגמור החזוק אינו דומי ספונה. ככה הרמב"ן מסביר לדעס הרי מיגש. יש גם ראיות לזה קצת לא מיגש במקומות אחרים. בכל אופן, יש שניים הראשונים שאמרו מפורש שזה עיקר הפשט בה מפנום האומרותיה. טוב, בכל אופן... למה לפעמים ניגש לבנו ירי? למה לבנו רבוי גם קצת סויפת ראשון? לבנו. טוב, זה בעיה, נכון. אם ניגש ברש"י, אין הכי נמי. מה שטייס שאל, הרמור בנו זה קשה להם, כל הראשונים שואלים. מה שהם שואלים, וגם הרמב"ן לא מפר, ניגש גם מצחק. כן. אין הכי נמי. טוב. עכשיו, אני רוצה לעמוד כאן על איזה נקודה. איך השיטות, בואו נעשה סדר שנייה. איך השיטות פשט הגמרא, סתם. רש"י, ידוע, שאלה ראשונה, מפני מה אומרו תירא. רש"י אומר, לא חשוב או מישי בביידה, נדבר על זה עוד רגע. והי בכולי ביידה לידה, אומר רש"י, למה לא אומרים מיגו דחושית? זאת אומרת, השאלה הראשונה בעצם הייתה כאילו מיגו להפטור ומשבועי, השאלה השנייה הייתה מיגו דחושי. אז קודם כל, כידוע, כל הראשונים שואלים מה זה מישי ובידה? מישי ובידה זה דרבונו לפי רש"י. רש"י אומר כל מקום שמישי ובידה זה תקון את דרבונו. אור רבי דיבר על התורה, מפני מה אומרותי רמודי מבססתי לישובה. אם מישי ובידה זה דרבונו, מה הוא שואל? וזה קושייה חמורה. אבל בעיקרון, בפשטס, פשוט ברש"י, בלי הסתירה. למה רש"י באמת אמר מישי ובידה? מה רע לו להגיד מיגו? אז פשטס, ככה כתוב פגמה. אנחנו רואים, שיטס רש"י פשטס זה כמו רי מיגש. שמיגו לפטור משבועי לא אומרים. רש"י היה לו בעיה. מה רבי אומר בני מה אומרות העיר? מה רבי שואל מיגו? טוב, לכאורה מיגו לא מועיל להפטור במשבועי. אומר רש"י, נכון, מיגו לא מועיל. אבל פה זה לא מיגו, פה זה פשעוסה. מה המשל של מישי ובידה? המשל של מישי ובידה, בתור משל, זה בן אדם שבא למישהו ואומר, מצאתי את הארנק שלך עם 50 שקל. אז הוא אומר, הארנק שלי היה בו 100 שקל. אז למה איזה הוא מועיד במקצס, כאילו, הוא מודה ב-50, אבל זה ממש, הוא פתח את כל העניין, אם הוא היה רוצה לגנוב, הוא יכל לשים את הארנק בכיס ולשתוק. אז בעצם מי שעובד האמיתי, זה הפשעוס הכי חזק שיש. הוא בא ואומר לו, אתה שקרן, יש בזה 100. אז הוא לא אומר שיש לי מיגו, הוא אומר, אני בכלל לא הייתי צריך לבוא להגיד לך שיש לי ארנק. אני זה שיצרתי כאן את כל התביע, בלעדיי בכלל לא היה תביע.
אז זה כמו כל פשע עושר, כן? שבא אומר, תשתי שהייתי ונתגרשתי. גם אני, אתם לא ידעתם שהייתי ישתי. אני סיפרתי לכם, אני אומר שהתגרשתי. שדה לאביך ביודי, ומחר לי בדוגמה. עוד פעם, אתה בכלל לא ידעת שהשדה הזה של אבא שלך, אני אמרתי לך, ואני אומר שקניתי את זה. זה פשע עושר. ואישי בבית'ה זה ממש פשע עושר, פשע עושר מאוד חזק. אז מה שיהיה קשה לו, הרי מי בו לא מועיל. אומר רד שנכון, זה לא מיגו, זה מי שלא מיגו. כן, כמובן שיש כאן שאלה, רק שנייה אחת, סליחה, כמובן שיש כאן שאלה. פה זה בדיוק מקרה שזה לא מי שלא מיגו. מה קורה כאן? מה זה מועדים לי קצת? בא המנדן השני ואומר לו, אתה חייב לי 100 שקל. עכשיו מה הוא יעשה? ישתוק, הוא לא יכול לשתוק. הוא יכול לשתוק, יש תביע, אתה חייב לענות. אתה יכול לקפור, אתה יכול להגיד לא נכון. במקום להגיד לא נכון, אתה אמרת נכון 50. זה נקרא מיגו, זה לא פשע עושר. פשע עושר זה כשאני יצרתי את הכל. אני יצרתי את הצדדים, את הסופג, ואני פתרתי. פה, אני לא יצרתי שום דבר. בן אדם בא לתבוע אותי, ואני חייב לענות לו. יש לי שתי תשובות, או לכפור או להודות. זה נקרא מיגו. זה מיגו בתורה תמיד. שנייה, לפני זה, במשיב הבידה, כן? אם זה פשע עושר, זה לא צריך את שיקון העולם, כי מידה רבה. לא, זה עוד קושייה. אז הרישיינים שואלים, איך רש"י אומר תמיד תיקון העולם, הרי פה משמע לפי הפשט של רש"י עצמו שזה דאורייתא. זה סתירה, ככה, זה סתירה קשה שהרישיינים שואלים. אני מתעלם מהסתירה. אני אומר למעשה, כתוב כאן ברש"י שיש מי שמעביד את דאורייתא, נכון? אז מה זה לשון ברש"י? ולא חשבו לפות חוי, מי פותח פה? התורה או ככה? לא חשוב את מי שמעביד, כן, התורה, ודאי לא תורה. הלשון גם טיפה, אני גם מסכים את הלשון טיפה מבורגמת, אבל זה מדי הולך על התורה. אז לא יכול להיות, לא יכול להיות פשוט. לכן הראשונים באמת שואלים, שרש"י כאן סותר את מבחינתו בכל מקום. אני לא בא לתרץ את הסתירה, הסתירה היא סתירה. אבל אני אומר, פה ודאי מדובר על דאורייתא. הראשונים אומרים שזה רש"י, פשט רש"י ככה, אתם שואלים שהגמרא כאן לא מסתדרת עם רש"י בכל מקום. אני רק אומר, אחרי שכתוב ברש"י משי ועבד לדאור לזה, למה זה בגלל פשע עושר? אני רק שואל שפה זה לא הפשע עושר לכאורה. טוב, נתרץ את הגמרא על זה, שזה מי גודי אוזן. זה לא דומה איספונו, פשע עושר דאוזן נקרא לזה. זה, אדם לא רוצה לטעון את התאינה השנייה, כי הוא לא מאיספונו. זה השאלה הראשונה. בא לגמור אחרי דברי בכולי בית דלוי דלוי לפי רש"י, אמר רק שנייה, יש גם עוד בעיה. איך אתה נותן לו להישבע? הרי מיגו דחושין, המומן החושין עשו עשה. הוא לא יכול להישבע. הוא מיגו דחושין. אומרת הגמור, הוא השתמוטה. הוא לא רוצה באמת לגנוב. הוא רוצה להשתמט. אז הוא לא חושין המומן. זה לא נקרא חושין המומן, כי הוא רוצה להתחמק. לכן הוא יכול להישבע. טוב. אז שוב, אני לא נכנס לשאלות הראשונים, התוספות, שזה נגד גמרות וזה. משהו יותר מעניין אותי לפי רש"י, יש לי שואל שאלה כזאת. מה הגמרא אחרי זה אומרת? הגמרא אומרת, הווה לאדור הסיידים, דליק על מימר אחי, אמה לא, כמה שמה קם וחומר. אז איך הפשט רש"י עצמו אומר? אולי באדור הסיידים אתה לא יכול לתת לו להישבע. כי הוא חושין המומן. הוא רוצה לקחת את כל הכסף, הוא חושי דמו מנה. בא קל וחומר ופותר את הבעיה. עכשיו, איך הקל וחומר פותר את הבעיה? היה פשוט לגמור עם מסבורה שבן אדם שכופר הכל הוא נקרא חושי דמו מנה, וחושי דמו מנה הוא חושי דשוס. זה היה ברור לגמור. זה סבורה, זה סבורה שהיה פשוטה. לכן הדור הסיידים לא יכול להישבע. בא קל וחומר ואומר, מה? מה קל וחומר אומר? שהוא יכול להישבע אפילו שהוא חשוד? זה הרי הקושייה הייתה. הקושייה הייתה איך מסתדר הדין שבועה של מועדי במקצץ עם הדין מיגו דחושי של כל התורה. מה התירוץ היה? יש השתמוטה. היה הדור הסיידים אין השתמוטה, בא קל וחומר. אז כמו הרמב"ן שואל את זה. הרמב"ן אומר, אם הוא חושוד, אין מועדי שבועה לחושוד. אז הקל וחומר יגיד שכן מוסרים שבועה לחושות.
ובחורים הזה, כשאתה לא יודע פרשה מסוימת, אתה לא יודע שחייבים, אתה בא ללמוד. פה, לפי רש"י בייחוד, ידענו שישבו אסמוידי מקצת דיידים. היה לנו בעיה צדדית של מיגוד החושי. אז מה כאן בחומר יעשה? יגיד שחושי כן יכול להישמע. חושי לא יכול להישמע, לא מאמינים לו לסורי. בכלל לא שייך ללמוד כזה דבר כאן בחומר, אבל מה יהיה גם המסכונה של כאן בחומר? מדבר על השורש של הדת שורדי מקצת, אחרי שלומדים שכן, שפרשת דג'ים, אז מוכר מפה שחשבונות וחשבונות. וזה אני מוסיף, אני שומע, וזה אני מוסיף, הרי השאלה על מיגו, איך הסביר רש"י, איך הסביר תוספס. הוא אומר, למה אין מיגו? אם אתה רוצה להגיד זה כזה עושה כוסו, אז תלמד שאין מיגו בתורה. אז אותו דבר כאן, מה השאלה על מיגו דחושית? הכוונה היא, הרי מיגו דחושית זה לא מסתדר, אז תלמד מכאן שלא אומרים מיגו דחושית. בא הגמרא רבא ותירץ, אשתי מותר. אז זה לא סותר למיגודי חושי. עכשיו אתה מביא כאן בחומר, ומה אתה לומד כאן בחומר? שפה אנחנו נותנים לו להישמע אפילו שהוא חשוד. אז זה גילוי שאין מיגודי חושי מכל התורה. זה לא מסתדר, זה לא מה שתיסר רש"י רצה. רש"י אומר שיש מיגודי חושי. אבל מה יכולת המסקנה כאן? מה זה כאן בחומר? דווקא רש"י, תוספות אומרת. או, שנייה. עכשיו סתם, באמת אני לא מצאתי מה רש"י מתכוון, הראשונים דנים על זה קצת, מה כמה שמלן קל וחומר? יש שתי צורות להבין. או כמה שמלן קל וחומר שאנחנו לא אוחזים מיגודי חושית, אנחנו סוברים שמיגודי חושית המומן לא חושית שהוא עושה, כי יש כאן חזורי, מאוד קשה בפשט, אבל כן. או כמה שמה קל וחומר שיש אשתי מותה. הכוונה היא, רבי אמר שיש אשתי מותה רק על חצי. לא, גם על הכל יש גם אשתי מותה. זה לא נורא. בן אדם יכול להיות שהוא משאיר את הכל בכיס, למה? כי אין לו, זה לא בכיס, אין לו. והוא מתכונן להחזיר את זה אחרי זמן. אז הקל וחומר משמיע לי שיש אשתי מותה גם על כויפר הכל. שני הדברים מאוד קשים, כן? להגיד שכמה שמלן שאין מיגודי חושית, לכאורה זה לא נדע בחשבון של רש"י, וגם כמה שמלן השני, מה כמה שמלן? שיש השתמותה. איך קל וחומר יכול ללמד כזה דבר? קל וחומר אומר, גם הדור הסיידים יש חיוב שבועי. נכון, יש חיוב שבועי, אבל אי אפשר להישבע, מה אפשר לעשות? אבל לא, יש השתמותה, יכול להישבע. קל וחומר אמר את זה. קל וחומר אמר שהוא חייב שבועי, בסדר, אנחנו מסכימים שהוא חייב שבועי, והוא לא יכול להישבע. מה קל וחומר יגיד לי שאומרים אשתי מותה? איפה אתה רואה בקל וחומר שאומרים אשתי מותה? זה פלא עצום בסוגיה, מה קל וחומר? כשרבי יחיא היה בלקוח של לעשות את הקל וחומר, זה אומר שהוא חושב שגם בקל וחומר... לא זו נגמר ממש מה שלומדים את זה מה קל וחומר. ככה לא שנגיד לו. הוא אומר, אימא לא, כמה שמונה קל וחומר. קל וחומר מלמד אותי את זה. גם בראשינים כולם כתובים. זה יד אחד שהם לומדים מיד אחד, מצד השווה יד אחד, בתקופה בבוא וחייב שבועי. חייב שבועי, בגלל, ודאי שהוא חייב שבועי. הוא לא יכול להישבע, מה אפשר לעשות? כן, הוא משווה גם, מה התורה משביע אותו? כן, אבל אם אתה אומר מסבור שהוא חושית, מה פה שאתה קל וחומר? קל וחומר יכול ללמד לך שהוא לא חושית, שישתמו את זה? איפה זה כתוב בקל וחומר? צריך לומר שזה לא בעיה, חשיב. זה מה שהפך... לפי הצד הראשון. אז זה גם, אתה עושה את חשבנו, זה גם לא פשוט. אני אגיד לך למה זה לא פשוט, אתם צריכים לזכור משהו. יש את רבי עצמו. הגמור הביא את רבי, שואל את הגמור, אומר לגמור לפי זה פשט ברב חייא. אבל רבי אמר משהו. לדוגמה, רבי אצלנו מה אמר? למה לא אומרים מיגודי חושית אמור מן חושית השבוע עשה? כי יש השתמות על חצי, נכון? אמר רב חייא ומה חידש? שלא אומרים מיגודי חושית. אז איך רבי שאל את זה? רבי שאל איפה הוא נשבר עם מיגודי חושית? תראה את שישתמותה. מה קורה שרב חייא אוחז, ומסקונס רב חייא, שלא אומרים מיגודי חושית. ואם זה לא היה ממרי של רבי, אם זה היה במילי של הגמורה, אז טעינו, ורב חייא העמיד אותנו על הטעות שלנו. אבל זה רבי, רבי נשאר גם אחרי הבמילי של הגמורה. אז מה רבי עצמו אחז, שיש בעיה של מיגודי חושית. רב חייא אמר לומדים הקל וחומר, שאין בעיה של מיגודי חושית. זה מאוד מוזר. או רבי תירץ רק על חצי, ורבי הרחיב את זה גם לכולו.
מאוד מאוד קשה. ולא אם אתה מסתכל ברבה בעדך, יהיו רבה שיהיה בלגיד שרבה בא להגיד את הרעי שלך, הוא חולק עליו, חולק את הרעיון שהוא חולק. אבל אתה רואה שפשוט הוא לא חולק עליו. הוא להגיד שכמה שמלן, שזה לא דם, כשרבן לא בא להגיד את הרעי שלך. בכל מקרה זה לא תמיד יקרה, לפי כל הראשונים שנמצאים כאן בכל אופן, זה לא שאלה שתמיד יקרה, זה שאלה של או מיגו או של... שלפי רשי מהדברים שהרבה בהתחלה. רשי בו בקאמה. כן. לא, רשי גם כתוב אחרת. רשי כאן כתוב לא חשוב כמי שבבית. כאן בראשונים כאן אין אף אחד שאומר שזה פשט מרבה. ומה לפי הראשונים שלפנינו? ברשי, לפי טייספס... זה רשי אמר, הוא לא יכול לגלל, הוא לא יכול לגלל. נכון, אני לא יודע, אני מתי מנסה להסתדר עם הסוגיה כאן, נכון, אתה צודק שצריך להסתדר, אבל... זה כבר... לא, אבל זה לא סתירה... בעיות בדרך, מה? זה לא סתירה להגיד שהוא חושב ככה פה. לא, זה סתירה. יש כתוב גם מפור ברשי. רגע, אל תיכנס את זה. אני אומר, יש שיטה אחת כזו, יש רמב"ן שהבין ככה ברשי, בסדר. עכשיו סתם, השאלה הזאת מה המסקנות, צריך לדעת שזה... זה שאלה במערם. והתייס השני, שכתוב כמה שקל וחומר, לא אבי גזן, השתמותי כמשתמת, אז המערם אומר שהוא חושב שהגרסה יותר נכונה, אילו לדי מסתפינה, זה כמה שמה קל וחומר. בתייס כתוב מפורש, שהקל וחומר משמע שהוא משתמת. והמערם אומר שיותר טוב לגרוס בתייסס, שהקל וחומר זה שלא אומרים מיגו דה חושית. יש כאן שתי צדדים, בלשון של טייספס. האם הקמה שמלן שמשתמית, זה כך כתוב בטייספס, והרם אומר שזה קצת קשה, ולכן הוא אומר שצריכים למחוק את זה, והקמה שמלן שלא אומרים מי יותר חושי. אתם צריכים לזכור שתוספות הוא לא ראייה מוחלטת לרש"י. יש הבדל גדול מאוד. לפי טייספס, תראו ככה אמר, שום את ארץ תסתיר, אמר הרם, טייסס בפשט רבה לא מסכים עם רש"י. רבה לא דיבר על מיגו דה חושית. הוא אומר, הגמרא הוציאה מזה מיגו דה חושית. תראו את הטייס בפנים. לפי טייסס, זה לא שרבה אמר משהו ובנמשכנו עם זה. אלא רבה אמר דבר אחד והגמרא אמר דבר אחר. תראו בטייסס. לפי רש"י, רבה והגמרא דיברו על אותו נושא בדיוק, על מיגו דה חושית. בכל אופן, אני אומר בקצרה ככה, רבי חידש שלא אומרים מיגו, פשעוסר, כי זה מיגו דה אוזן. אין בעיה שמה לחושב, כזה השתמות. עדים, יש בעיה, הוא חושי דמומנה, משמע לא נקל וחומר, אחד מהשתיים. או שחושי דמומנה, לא חושי דשבו עשה, או השתמות. אבל הרמב"ן שואל בפשטות, אם אתה אחזת שהוא חושי, ככה רבי אחז, איך אתה לומד לקל וחומר את זה? מה שפלא, זה פלא פלאי. כשרישן שואל שאלה אחת על רישן אחר בצורה חריפה, ואותו שאלה קשה עליו, זה הדבר הכי תמוה. אם הוא לא שאל, בסדר, הוא לא אוחז מהשאלה. אבל הפלא העצום הוא, שמה שהרמב"ן שואל על רש"י, אפשר לשאול על הרמב"ן במהלך אחד, על הרמב"ן במהלך שני, הרמב"ן בדעס רש"י, על כל הראשים אפשר לשאול על טייסס, על מי שרוצים אפשר לשאול את זה. תראו, איך הראשונים עצמם לומדים? איך הראשונים? לא מסכימים עם רש"י, טייסס דוחה. איך הם מסבירים סתם את הגמרא? רבי, איך למדו רבי? אז כמעט כל הראשונים אומרים אותו פשט. שרבי דיבר הכל על חושה על ככה. מפני מה הוא מותר, מויטה מיקסה סטיילי אישורה, למה אין כאן מיגו? אופי שאוסר, תירוצו, יש חזוק השאלות או מייספונו, זה מיגו דאוס. ואת הגמורה, יש חזוק השאלות או מייספונו? נו, זה ראיה שהוא אומר אמת? אם ככה זה ראיה שהוא אומר אמת? אז הוא אומר לא, בגלל שעל חצי הוא משתמט. על חצי הוא כן משתמט. זה מאוד מעניין, אם תעשו חשבון, אני רוצה שהבן אדם, יש כאן כמה מרכיבים, כן? אדם לא משקר כשחברו מכיר בשקרו, אבל על חצי הוא כן משקר, כאילו שחברו מכיר בשקרו, כן?
וגם על החצי הזה הוא לא משקר אם הוא לוקח, רק אם הוא דוחה את התשלום. זאת אומרת, זה המשקל בדיוק שבן אדם מסוגל לשקר. טוב, ככה לומדים כמעט כל הרשיינים, יש הסבידים כאן בחוי מרם, הם בפשטות, אוקיי. עכשיו, בוא נמשיך הלאה. המלאה דו הסיידים דלי קלמים הרכי, מה הכוונה? הדו הסיידים, שמה? שאין את החזוק אין לו דומה איספונוב. למה? כי הוא איספנה, קויפרקו, נכון? נו, אז מה גמור שלה? אבל הדו הסיידים דלי קלמים הרכי, מה שהדו הסיידים, אין את החזוק. נו, בסדר, אין את החזוק, אז מה הבעיה? אין את החזוק, זה מצוין, לכן הוא חייב שבוע, אין מה? לא, אבל הם לא מסכימים ללחוץ, הם סוברים שמסקוס הגמור שלא יכול להיות שבוע. אז זה הגילוי שלו? לא, הם אומרים שמתכתחיל, רב בפיור לא דיבר, זה אף אחד לא דיבר. לא, לא טייסס, טייסס זה שיטה מיוחדת, טייסס זה שיטה מיוחדת, שזה הולך על המשנה. אז הרמב"ן מתרץ, הרמב"ן אומר, הגמור התכוונה, אם זה כזה עזות פנים, בעצם לתפור בהכל, בסדר, זה רואים זה עזות פנים, כן? אין השתמות רק בחץ, כן? טוב, אז למה יעשה? הוא מוזק כפרה. בן אדם הזה שיקר בחץ. יש כאן עדים שהוא שיקר בחץ. אם הוא שיקר בחץ, כן? אז איך אתה יכול להאמין לו עכשיו? הרי התברר כבר שהוא שיקר. מה אתה רוצה עכשיו? שישבה? אתה יודע שהוא ודאי לא אמיתי. עובדה שבחצי הוא שיקר. זאת אומרת, יש לי כאילו שאלה חדשה קצת. אז הוא אומר, אם בדרך כלל בן אדם לא מיש פניו, הבן אדם הזה כן כפר את הכל, והעדים אומרים שהוא שיקר, אז תפסנו אותו על שקר, כן. אם תפסנו אותו על שקר, אז אתה כבר לא יכול להאמין לו. כך אומר הרמב"ן. זאת אומרת, כאילו, סתם, מעניין. בעצם הגמור הביא את רבי רק בשביל ללמוד את הרעיון הזה. שאדם שהוא כופר הכל, זה נגד החזוק שאין אותו בהספון. ואז הגמור אומרת, אם ככה, זאת אומרת, שבן אדם הזה אין לו בעיה לשקר במצח נחושה, אם הוא שקרן, אתה לא יכול להאמין לו כבר. להאמין בכפיר? כן, אתה רואה ש-50 הוא שיקר, אז מסתובב גם ה-50 השני הוא משקר. אז יהיה אותו דבר גם, אם יבוא באפשרות בגזלנוס או משהו כזה? לא, בגזלנוס זה משהו כללי, פה על התביעה עצמה רואים שהוא שיקר. פה זה כפר זה על אותו תביעה תמיד. מה היה עוד יש בכל מישהו? מה? מה היה עוד כאלה בכל מישהו? בכל? מישהו. משהו מתנית. כן? מתנית, למה אתה אומר? יא, תשאיר שנייה אחת. יא. זה חידוש עצום, כי הוחזק כפרן תמיד, מי שהוחזק כפרן, אז הכוונה שזה צריך לשלם, זה לא בעיה ששבוי רק. מי שהוחזק כפרן לא מקבלים את הטענות שלו. אדם שהוחזק כפרן אומרים שהוא שיקר, ואל תאמינו לשום דבר. פה הוא לא צריך לשלם, כן? שאלה אם שלא אמין בשבוי. טוב, אני שואל שאלה בפשט. אותו שאלה בדיוק שהרמב"ן שואל על רש"י, זה קשה לרמב"ן. מה הייתה השאלה? השאלה הייתה, אם אנשים לא מעיזים פניהם, הבן אדם הזה כן אמר, אני לא חייב כלום, והעדים אומרים שהוא שקרן, אז הבן אדם הזה אתה לא יכול להאמין לו יותר לשבועי. בסדר. מה הכוונה שמה קל וחומר? שמה? שהוא לא הוחזק כפרה. אפילו שהוא שיקר. לא שיקר על זה, לא שיקר על זה. בדיוק אותו שאלה שהרמב"ן שואל על רש"י, אפשר לשאול לרמב"ן. הרמב"ן אומר, מה זה יעזור לך? קל וחומר, אם הוא חושות, מה יעזור קל וחומר? הוא חושות. למה הרמב"ן לא רצה להגיד שהכמה שמונה נשתמות? כי קל וחומר מלמד דינים, לא מלמד מציאות. אותו שאלה בדיוק קשה לרמב"ן. אב אמינא הייתה שהוא הוחזק כפרה. אז מה? אז הוא שקרן. שקרנים אנחנו לא מאמינים לשבועי. מה הקמה שלו? שאפילו שהוא שיקר על החלק הזה, אולי על החלק הזה הוא לא ישקר. הקל וחומר לומד את זה. קל וחומר אומר, חייבים עדו הסיידים, אז מה, זה מגלה לך מה המציאות של שקרנים. אתה מסבור היה פשוט לך, שבן אדם ששיקר בחצי, אתה לא יכול לסמוך עליו בשבוע. מה אתה כל כך מגלה לי?
אנשים כן מסוגלים לשקר על החצי ועל החצי להגיד אמת. זה אותו מציאות בדיוק. כמו שכותב הרמב"ן, אתה לא יכול להגיד לי שפושות יכול להישמע. אתה גם לא יכול להגיד לי שהוא פסק כפרן. אלא מה תגיד? הקל וחומר מגלה לי שהוא לא כפרה. אז גם כאן תגיד, הקל וחומר מגלה לי שהוא ישתמע אותי. הפשט הוא, הטענה של הרמב"ן לכאורה, הרמב"ן משתמש בלשון חריפה. אם הוא חושות, וכי מפני קל וחומר נמסור שמואל לחושות, בסדר, אבל אפשר לשאול את זה גם בצורה אחרת, וכי מפני קל וחומר נשביע אוחזה גפון. אתם יכולים לך, אם הרמב"ן אוחז כן, יכול ללמד את זה, אז יכול ללמד גם השתמעות. מה ההבדל בין מגודל חושית לבין אוחזה גפון? זאת אומרת, אני אומר בקיצור, לפי כל הראשונים, חוץ מטייסס יש לו מהלך מיוחד קצת דחוק, שזה רק בשביל המשנה, אבל לפי הראשונים בפשטות, הבעיה הגדולה כאן, שאתה מוצא בעיה צדדית. בעדו הסיידים יש לך בעיה צדדית. בעיה של מיגו דחושי לפי רש"י, בעיה של זקפרון לפי הרמב"ן. אתה פותר אותה עם קל וחומר. איך אתה יכול לפתור בעיות של בן אדם שהוא לא נאמן, בגלל שיש לו בעיה צדדית, בגלל שהוא חושד המומן, בגלל שהוא זקף לו, איך קל וחומר יפתור את זה? מה אם ידעו בקל וחומר? שמי שיש עדו סיידים חייב שבועה. כן, הוא חייב שבועה. אבל אי אפשר להחשיד אותו כי הוא מיגו דחושי, ואי אפשר להשביע אותו כי הוא זקף לו. מה קל וחומר מלמד לי? אבל אולי הרמב"ן והתוספות מוסיף על הנקודה של המשתדלת? שבעת הדדים? גם בעת הדדים? הוא משתנית, אז הוא לא אומר רק כפרן. אבל אפילו בלי הנקודה של משתנית, הוא אומר אחרי שזה עמדה. זה יכול להיות. זה אומר שיכול להיות שהקלמה של הקל וחומר זה שהמציאות היא שבן אדם כן משתמט, אפילו על כפרן. כן, יש כאן שתי בעיות. קודם כל, אם הרמב"ן נכנס ככה בשביל עצמו, למה הוא לא מצא את הפתרון הזה בשביל רש"י גם? הרמב"ן שואל על רש"י, ולכאורה, איך קל וחומר יכול לעזור והוא חושות. כשהרמב"ן יגיד, הקל וחומר מלמד שיש שתי מותים. הוא עצמו אומר את זה לעצמו, נכון? אדם הזה לא תירוץ טוב על רש"י. זאת אומרת, כשהוא שאל על רש"י, הוא הבין שלא יכול להיות שכמה שחומר גילה מציאות של השתמעות. לכן הוא שואל על רש"י. עכשיו, כשהוא עצמו מסביר את הפשט, מה כמה זה קל וחומר, אתה אומר השתמעות, אז מה אתה שואל על רש"י? כמו שאני אומר, אתה אומר אולי אפשר לתרץ, אבל כשהוא שואל על רש"י, צריך להבין למה התירוץ שהוא... אני יודע, אבל אולי אני מבין שרש"י לא אוכל את הנקודה הזאת. אני לא יודע הוא לא צריך לדחות לפרועה את זה ברש"י. לא. באמת, הוא לא צריך לדחות את עיקר הפירוש של רש"י. זה בסדר, מה שכתוב ברש"י. נראה שהוא לא אוחז מכל הפירוש. ודרך אגב, גם ללמוד השתמעותא בקל וחומר, זה גם דבר מאוד מוזר. מה אתה אומר? יש לך קל וחומר שצריכים להישמע. כן, צריכים להישמע. מה? צריך להישמע, ואי אפשר. סתם, אני חושב שאומנם רבי, כמו שאמרתי, מובא כאן, אבל אני לא יודע, אבל אני אומר כיוון, השאלה הזאת היא גם, אני אומר לך מרגשה לא כיוון. רבי זה נראה שהוא שואל שאלות צדדיות. אני אומר, זה מאוד מוזר, עוד פעם, זה הרגשה אולי ככה רגשית קצת, אבל זה קצת מוזר שרבי שואל, סתם, יש לו בעיה עם פלוס מוידי מיקסה, זה כל מיני סטירס ופרשיות אחרות, הוא שואל כל מיני מטיירה. לא, זה נראה שרבי כן דיבר משהו על המהות של מוידי מיקסס. אני לא יודע מה הפשט, אבל אם אני אדע את זה, אולי יהיה לי תירוץ קצת בהמשך. היה מאמין שהדור הסיידים אין שבועי כזאת, כמה זמן שיש שבועי. כאילו משהו בלב של מוידי מיקסס לא התאים לי להדור הסיידים. אנחנו אומרים, בוא נתרץ את הלב של מוידי מיקסס ונבין גם מה הדור הסיידים. באמת השאלות האלה מספיקות בשביל לעבוד הרבה בסוגיה. אבל אם אתם רוצים ממש, אז ממש לקבל שוק כבד, יש שתי שאלות שם להמשיך, זה נראה ממש שאלות שאין עליהן תשובה ממש. שאלות מפחידות בעוצמתן. הוא אומר, בואו ניקח את רש"י, אתם יכולים לבחור מי שאתם רוצים, אתם יכולים רמב"ן, כל ראשון יהיה אותו שאלה. אני שואל ככה.
מה בסוף אמר רבי? בסוף, בשורה התחתונה, מה הוא אמר? הוא אמר שבעדו סיידים אין בעיה של מיגוד החושב, נכון? לא אכפת לי, השתמות, בסדר, השתמות. אבל זה מה שהוא אמר, נכון? זאת אומרת, עכשיו אבוא ונשאל, האם שבוע סעדו סיידים היא חידוש? לא חידוש. נכון, ולא עיקר החידוש של רב חייה. היא חידוש שאפילו שהוא חושב, הוא יכול להישמע. טוב? אני שואל, אתה אומר לי ביתן נתוני, אתה אומר לי, ביטל נתונה, הנה, הטענה שמשנתנו מוכיח את הבחיר. למה? הרי במשנתנו, כיוון דה תופיס הנסד, מהי דה תופיס הייתי די? מהי דה תופיס הייתי די? הנה, יש כאן שבוע של עדו הסיידים. אני אומר בסוף דוחה שזה לא דומה, כי זה כמו הידים לא והידים לא. מה? מה, מה זה מעניין אותם השבוע? שבוע סמישנה זה שבוע דרגון. איך פגני איזה שבוע זה? מה לא משנה, אני יכול שבוע סשוינו, שבוע סדכות, שבוע סמישנה? מה שאתה רוצה. אבל אתה רצית להביא ראייה על נקודה אחת, שגם מי שחושיד, נותנים לו להישמע, אמה השתמות, כן? אז מה אתה צריך להגיד, שהרי שניים מוערזים בטליס, ישבו יש עדו הסיידים, וזה קשה הרי. שואלים כאן הראשונים, זה לא עדו הסיידים, זה דרבונון, זה לא שבוע דאורייסה. צריכים לומר שהגמורי חשבה זה כן שבוע דאורייסה, עזוב, מה אני משנה מה שבוע סמישטה? שבוע סמישטה זה דקון הדרבון, בסדר? אבל אתה רואה שבן אדם נשבע אפילו שהוא חושב גם אומנה. מה הבעיה? ובשביל מה לך לדון? אה, זה כמו אנסדס, כמו איידים, להסתבך, קושיות, ושח, ופסק, שום דבר, רואים במשנה שלא אומרים מי גודל חושב. וגם אתה דוחה אחרי זה, אתה אומר, אלו, זה לא אתה עושה איידים הרי, כי זה נקרא איידים מול איידים, מה זה משנה כל הדברים האלה? רצית להעביר ראייה למיגו דה חושית? אתה תקף למי שאתה תעביר ראייה למיגו דה חושית. מה, אתה רואה בעד הדעת להגבור לאופי שכל אחד צור כשהוא נשבע על חצי שלו? על מה שהוא צריך. רק שנייה, שנייה.